Hey! היי, אז קודם כל, האם עדיין צריך להשתמש בוואפאק ב-2021, האם כדאי לנו בכלל? אז כן? לא? אז אני אנסה קצת לענות על זה היום ולהבין כאילו איפה הטולינג נמצא, לדעתי ממש היה רנסנס בטולינג בשנים האחרונות. אז טיפה על עצמי, אני עובד היום במייקרוסופט, תכף אני אדגיש על זה. אני עובד על כל מיני דברים אופן סורסים, הסיבה שהם פה הם לא להשוויץ מה אני עושה, הסיבה שהם פה זה כי אם אחד מכם מעניין אתכם, כולל להיות מעורב בג'אבסקריפט ישראל, אתם ממש מוזמנים לדבר איתי ונבין ביחד איך אתם יכולים להיות מעורבים בכיף ויהיה לכם נחמד. חשוב לי להגיד, אמרו לי תגיד את זה, אתה עובד עכשיו במייקרוסופט, הדעות שלי הן הדעות שלי, הדעות שלי הן לא הדעות של מייקרוסופט, הן לא הדעות של אף ארגון אחר שאני חבר בו, הדעות שלי הן נטו, הדעות של בנג'י כבן אדם, כמפתח אחד. אין מאחורי את המשקל של מייקרוסופט, לטוב ולרע, מייקרוסופט לא עושה את מה שאני אומר פה בהכרח, סבבה. אז מה נראה היום? יש לי גם שקף יפה כזה של הרבה כלים שבונים ומבנדלים ג'אבסקריפט. אני אדבר על רוב הכלים האלה, אנחנו נעשה כזה רמדאון של חלקם, חלקם יחוסו בארצות אחרות היום, אז אין לי סיבה לחפור עליהם יותר מדי, אבל זה הכל כלים ששווה שתכירו, כי זה כלים שטוב להוסיף לארגז הכלים שלכם, והם עובדים. תכף נדבר על כמה הם עובדים, אבל הם עובדים, כן? מי שחדי העין ביניכם יראו פה את הלוגו של דנו, אתם תגידו מה קשור דנו, ומדברים פה על הרצאה על בילדים של פרונט-אנד, אבל תכף נראה למה זה קשור. הלאה. אז אנחנו לא הולכים עושים דיפ דייב לארכיטקטורה של בנדלרים, מי שרוצה להבין איך בנדלרים עובדים, יש הרצאות טובות אחרות על זה. אנחנו לא הולכים ללכת ולדבר יותר מדי פה על בילדים לזמן דיבלופמנט, יש הרצאה טובה על וייט והרצאה על סנופק, שהולכים להעביר היום והם יחסו את זה. אנחנו נדבר בעיקר על פרודקשן בילדס. אז איך הגענו לכאן? למה בכלל משתמשים בוואפאק? איפה אנחנו עכשיו ובמה כדאי לכם לעבוד בפרויקט הבא שלכם, כי התשובה הלא מאוד מפתיעה שלי היא בפרויקט הבא שלכם כנראה שאתם לא רוצים לעבוד עם וואפאק. הלאה, אז איך הגענו לכאן? אז הוותיקים ביניכם בטח יודעים שג'אבסקריפט לא נבנתה למודולים, היא נבנתה בצורה מאוד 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 פשוטה יחסית, אני מוסיף סקריפט טאג, אני מוסיף סקריפט טאג לדף, הכל גלובלי, כן, דברים רצים מהתחלה לסוף סינכרונית, ואם היינו רוצים לשים כמה קבצים ביחד, לא היה. היינו צריכים לעשות namespacing, או להמציא בעצמנו דרכים מאוד מאוד מורכבות לעשות את זה. מה? זה לא פולסקן? אז אני שנייה, קיבלתי הערה פה לעשות פולסקן, אני שנייה אסגור ואקטין. איזה קריץ. שנייה, איך אני עושה פולסקייפ? זה המקים הישנים. אני עושה פרזנט והוא יגנוב לי. מצוין. אז יש לנו פה סקריפט, סקריפט mysource.js, מביאים את הקוד לדף, אם היינו רוצים כמה קבצים בתוך הקוד, אז היינו כותבים סקריפט שהולך לכל הקבצים, עושה להם קונקט ביחד, זה היה נורא, כן? מי מכם שעבד בזמנים האלה, אז זה היה ממש לפריימורקים, נגיד לאנגולר.js, הפריימורק הכי טוב בעולם שעד היום כולם משתמשים בו, היה להם ממש מערכת מודולים שלהם, כמובן שהם למדו את זה, ובאנגולר החדש יותר אין מערכת מודולים, כי למה לממש יש בשפה? אבל, כן, זה בדיחה למי שלא יודע באנגולר יש מערכת מודולים, כי חלק. בכל מקרה, אז היינו אשכרה משרשרים טקסטים של קבצי ג'אבסקריפט, זה היה מאוד לא כיף. ואז באו כמה חבר'ה, מצד ימין פה למטה זה קריס קאול שהמציא את common.js, וכתב לספרייה Q, לא משנה, ויצרו מערכת מודולים, כן? יהיו שתי מערכות מודולים פופולריות אז, AMD ו-common.js, שממש נתנו לנו לכלול קבצים וקבצים אחרים, יש ספרייה שקוראים ל-Require.js, עד היום עובדים איתה בחלק מהמקומות במייקרוסופט, אבל היא מאוד ישנה, אז השתמשו בה בפרויקטים חדשים, שיודעת להגדיר מודולים. אני מגדיר מודולים, define, ואז אני יכול לעשות ל-Require, והוא יודע גם להיות deferred, אז אני יכול שיהיה לי dependencies שעוד לא ניתנו, וזה בעצם פתר לי את הבעיה של איך אני משתמש במודולים, כי הנה מלכת מודולים, ואז עלתה בעיה אחרת, יש לי 100 קבצים, אני רוצה לעשות 100 בקשות השרת, גדולת RGS, זה הבנדלר שלו, כן, לפני ברוזריפיי, לפני וואפאק, הוא הלך לכל המודולים ויצר מהם קובץ אחד, כן, זה היה אחלה סך הכל, אבל זה היה מאוד פרימיטיבי מבחינת הכלים, זה היה אבל ממש game changer, כי יכלנו אשכרה לכתוב קוד מודולרי. חשוב, נחמד, וזה נראה סינכרוני, זה לא היה סינכרוני ב-AMD, אבל זה היה נראה סינכרוני. זה היה game changer, פעם ראשונה שהיה לנו מודולים ב-JavaScript.
קצת כדי לתת פרספקטיבה, בג'אווה נגיד, יש מודולים שנה וחצי, שנתיים. כן, עד אז הם עבדו עם namespaces. הייתי כותב קוד בג'אווה, הייתי מקבל namespace. ב-C++, הוסיף לו מודולים, עכשיו, ב-C++ 20. זה כאילו, נראה לנו טריוויאלי שיהיה מודולים, שלא הכל יהיה namespace גלובלי, אבל בהרבה שפות וטכנולוגיות, עד עכשיו ממש זה היה די דומה. פייתון צדיקים היה להם מודולים תמיד, כאילו זה לא הכל טוב, לא הכל רע, והגענו למודולים, כן? ואז הגיע ברוזריפיי שאמר, אני לוקח קוד JavaScript רגיל שלכם, תכתוב קוד כמו שאתה כותב אותו ל-Node.js, ואני מייצר אותו על דפדפן. וזה היה בעצם מאוד נחמד, כי יכולנו לכתוב קוד כמו שכותבים ל-Node.js, שיש ממש מודולים, והכל עובד לנו טוב, ואז זה היה במקום כך לדפדפן, זה קצת תפס, לא היה לזה מספיק mass market appeal, לא היה מספיק ברוך לעבוד עם זה, כלים כאלה צריכים הרבה עבודה, והיה מאוד קשה להבין איך הכלי צריך להתנהג. בסופו של דבר, החיים שלנו נהיו טובים, ובאו שני השחקנים. בא כלי אחד, 6-5, לימים בבל, שתפקידו בעולם היה, אני נותן לך לכתוב קוד JavaScript אחד, וירוץ בכל מקום, מודרני, אתה כבר צריך לרדוף אחרי דברים. והכלי השני, שהיה Game Changer בהקשר הזה, הוא Webpack. Webpack ניתן לנו בעצם, אותו דבר שברוזריפיי נתן, אבל עם מערכת פלאגינים מאוד נוחה וטובה, ועם API סביר. היה לי לואודרים, תכף נדבר על איך Webpack עובד, והייתי יכול סוף סוף לשלב בין 6-5 לבין Webpack בגרסה אחת, זה היה נורא, הקונפיגורציה עבדה ממש רע והייתי צריך לבלט ימים בלדבק את זה, אבל בסוף היה לנו בילד עובד לפרונט-אנד. אז מה בכלל הכלים האלה פתרו לי? מה הכלים האלה עושים? אז בסוף, מה הכלים האלה עושים? יש לי שני דברים חשובים שהכלים האלה עושים, זה לא נקרא bundling ובילדינג בשפות אחרות, זה נקרא, לא יודע, compilation ולינקג', אבל בסוף יש לי כלי אחד שיושב ובונה את הקוד, הופך לי TypeScript ל-JavaScript. TypeScript אגב הוא לא לגמרי מודולרי, לא ניכנס לזה כל כך, אבל כלי אחד שהולך ומקמפל לי React JSX ל-JavaScript רגיל, או TypeScript ל-JavaScript רגיל, או CoffeeScript ל-JavaScript רגיל אם אני רוצה. אל תכתיבו CoffeeScript, חיית. ויש לי כלי אחד שוקח את כל הקבצים האלה שהם מודולים, כן? אני מציע לכם כל קוד מודלי שאתם כותבים, בין אם זה בצד שרת או בצד לקוח, תכתבו אותו עם מודולים של JavaScript. זה נייטיבי היום, ממש עדיף לכם להשתמש במודולים הנייטיביים, הרבה יתרונות. לוקח את כל המודולים הנייטיביים שלכם וממיר אותם לקובץ אחד או כמה קבצים בהתאם לקוד ספליטינג. ובעצם הבעיה הגדולה שלכם שיש לי מלא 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 קבצים, ואני צריך להגיש קובץ אחד, נפטרה. ואתם יכולים לכתוב באיזה שפה שאתם רוצים את הפרונט-אנד שלכם, אתם יכולים לכתוב ריזן אמן אם בא לכם, ואתם יכולים לשלב שפות, ובסוף יצא לכם בנדל אחד שירוץ מהר אצל הלקוחות שלכם. מה שוויבפק עושה, בעיקרון שלו, זה מאוד פשוט. הוא קורא את הקובץ קונפיגורציה, בקובץ קונפיגורציה יש שני דברים משמעותיים. יש פלאגינים ויש לואודרים. לואודרים הולכים ושרצים על הקובץ אחד-אחד, בטור, רץ לי, יש לי TypeScript, ואז אז יש לי TS Loader, ילך וטוען TypeScript, יש לי Bubble, יש לי Bubble Loader, כן? פשוט רץ Loader Loader על כל קובץ, ומאבד אותו. זה אומר שאם יש לי 10 Loaderים, כל קובץ ירוצו עליו כאילו 10 פעמים. הדבר שני שקורה, זה יש לי קונצרנים שהם גלובליים, למשל אם אני עושה מיניפיקציה לקבצים, אני צריך לקרוא את כל הקבצים במכה, ולא קובץ קובץ. אז יש לי פלאגינים בוויבפק, שזה מה שהם עושים. אז כל דבר שהוא קרוס-קאטינג הוא פלאגין, וכל דבר שהוא לא קרוס-קאטינג הוא לואודר, ואם יש לי 20 לואודרים ו10 פלאגינים, אז על כל קובץ עוברים 20 פעמים בלואודרים, ואז כל פלאגין יכול לעבור על כל הקבצים. אז obligatory XKCD, כן? קומפילציה בוויבפק יכולה להיות מאוד מאוד איטית. אם יש לי הרבה קבצים, בילדים יכולים לקחת לי דקות, שעות, כן, build production אצלנו, כשהגעתי לעבודה עכשיו במייקרוסופט, לא תגידו כאילו חברה בלי R&D, עם צוות אינפרה, עם תשתיות, היה לוקח רבע שעה, כן, וזה לגיטימי שזה build production, זה היה יותר איתי מה-end-to-end טסטים שלנו, זה היה יותר איתי מכל הדברים האחרים, וזה היה bottleneck. גם build פיתוח עם Webpack הוא מאוד לא כיפי, כן, גם אם יש לי hot reload והחיים שלי טובים, או fast refresh, איך שלא נקרא לזה עם React, עדיין החיים שלי מאוד מבאסים, כי אני צריך לבלות הרבה זמן בלחכות לקוד ולמסך להתעדכן. יש שני דברים מאוד מעניינים שקרו בשנים האחרונות. פעם היו הרבה שפות תכנות, והייתי צריך Webpack מאוד מאוד קונפיגורבילי. היום, כמעט כולנו צריכים אותו דבר. אנחנו עושים בטעינה בלואודרים TypeScript, כן?
ו-JSX, מי מאיתנו שלא כותב טייפסקריפט, תכתבו טייפסקריפט, אני אומר לכם את זה בלי קשר למייקרוסופט, הייתי אומר את זה גם לפני מייקרוסופט, טייפסקריפט הוא נפלא, וקומפילציה של טייפסקריפט יכולה להיות איטית היום, בגלל שזה עובד, ועוד כל מיני דברים קטנים, HTMLים, CSS לודרים, דברים כאלה, ופלאגינים, אנחנו צריכים מיניפיקיישן, אנחנו רוצים שיהיה לנו מיניפי לקוד, ואנחנו עושים define לכל מיני environment variables, כן, process n, whatever, עם webpack define plugin. אבל בגדול, אנחנו, יש, כותבים קוד שהוא מאוד מאוד דומה בכל החברות, וזה נפלא, כי זה אומר שאפשר לבנות כלים שהם פחות גנריים. הם לא תומכים ב-CoffeeScript, בסדר, אל תכתבו CoffeeScript, לא תומכים ב-Reason. אז אתם יכולים לכתוב Reason, להשתמשו ב-webpack. אבל לרוב הגדול של החברות, יש באמת אותם בעיות. הדבר השני, זה שבאבל הוא איתי, הוא באמת, הוא איתי. באבל, הסיבה שהוא נוצר, היא לא הייתה כדי להיות מהיר, הייתה כדי לפתור בעיה מאוד מאוד כואבת, כתב אותו סבסטיאן כשהוא היה תלמיד תיכון, רוצה לראות אם הוא יכול לנצח, ניצח סיפור מאוד יפה, צוות שלם של מהנדסים בגוגל שעבדו על טרסורז, ופתר בעיה מאוד כואבת. אפשר להשתמש בג'אבסקריפט חדש, בדפדפנים ישנים, באבל לא נבנה כדי להיות חלק מוואבק, הוא נבנה כדי שנכתוב את הקוד שלי לקרום, או עם פיצ'רים חדשים שאני רוצה לבדוק אותם, ואז אני אשתמש בבאבל, והוא ירוץ גם ב-IE9, או מה שלא הייתי צריך לתרגט אז. אבל בבאבל הוא איטי, הוא לא נכתב כדי להיות טרנספיילר מהיר, הוא נכתב כדי להיות טרנספיילר שקל להרחיב אותו, וקל להוסיף לו פיצ'רים חדשים בג'אבסקריפט. טייפסקריפט הוא מאוד מהיר במשהו אחד שהוא לא מה שמעניין אתכם. טייפסקריפט הוא מאוד מהיר. טייפסקריפט עושה שני דברים. הוא עושה אמית, הוא ממיר את הקוד טייפסקריפט שלכם לג'אבסקריפט, זאת הבעיה הקלה שהוא פותר, והוא עושה טייפ צ'קינג, יש לו טייפ סיסטם מאוד יפה ומורכב, והוא הולך ובודק, TSC, הקומפיילר, הולך ובודק את הטייפים של הקוד שלכם, לראות שהם נכונים, כן? טייפ צ'קינג היא בעיה קשה, אמיטינג היא בעיה קלה משמעותית. טייפ סקריפט, הקומפיילר, הוא אופטימייז לבעיה הקשה. זה אומר שכשהוא צריך רק להמיר קוד טייפ סקריפט לג'אבה סקריפט, הוא עושה את זה לאט. סבבה? אז באבל הוא איטי כי הוא קל הרחבה, וטייפסקריפט הוא איתי כי הדבר הבאמת קשה שהוא עושה הוא מהיר בו, והדבר שמעניין אתכם בדרך כלל הוא לא מהיר בו. ושני הדברים האלה לא אומרים שבאבל הוא כלי גרוע או טייפסקריפט הוא כלי גרוע, הם פשוט טובים ל-use cases ספציפיים. כן? שווה לציין את זה. עכשיו, אמרנו, כן, מה יקרה אם נעשה כלים פחות גנריים? כן? אנחנו תומכים רק בג'אבסקריפט וטייפסקריפט עם JSX. אין קופיסקריפט, אין ריזנמל, אין דברים מעניינים כאלה. אנחנו לא עושים טייפ צ'קינג בבילד שלנו בכלל. אם אנחנו עושים טייפ צ'קינג, אנחנו עושים TSC, ה-TypeScript Compiler, מקף מקף no emit. ככה אני בודק את הקוד שלי היום בעבודה. אנחנו לא משתמשים ב-TS Loader, לא ב-Transpile Only, אנחנו עושים NPX, TSC, מקף מקף no emit, תוך דקה יש תוצאות של טייפ צ'קינג. אין מערכת פלאגינים גדולות. אין עכשיו את הקטע הזה שכל לודר מקבל קוד ויורה קוד, מקבל קוד ויורה קוד. כן? אנחנו תומכים רק במקרים המאוד ספציפיים האלה, ואנחנו לא תומכים ב-I8, לא תומכים בנטסקייפ 6.1, לא תומכים בכל הדברים האלה, כן? אנחנו כותבים קוד, רץ בדפדפנים מודרניים, אפילו מייקרוסופט לא תומכים ב-I11 ברוב המוצרים, כן? אז אנחנו רק רוצים לפתור את הבעיה הרבה פחות גנרית והמאוד פשוטה הזאת, בצורה הכי מהירה שאפשר. יש לנו כלים היום שיודעים לעשות את הדבר הזה מהר. אז יש פה בנצ'מרק של ספרייה שקוראים על 3JS, יש תוצאות שאני לא יודע אם מותר לי להראות, שמראות הבדל ביצועים מאוד דומה עם קוד של מייקרוסופט, שאנחנו מריצים עליו ESBuild בפרודקשן, של כמה זמן לוקח לכל בנדלר לבנות את הקוד. אז, לא יודע, פרסל הוא מאוד איטי, לא מדבר עליו היום, אבל נגיד וויפאק, וויפאק 5 יותר איטי מוויפאק 4, זה גם מביך, אבל וויפאק 4 בונה את הקוד הזה ב-42 שניות, ו-ESBuild בונה את הקוד הזה בקצת פחות מחצי שנייה, כן? זה נשמע לכם דמיוני, אבל אלה המספרים, כן? העלות של בנדלינג של וויפאק היא מאוד גבוהה, מכמה סיבות, אני לא כזה אכנס עליהם, אבל בגדול וויפאק עושה המון פאסים, מגלה מודולים, פאסים, מודולים, פאסים, מודולים, כאילו, ארכיטקטורה שנועדה להיות טוב, אם צריך להרחיב אותי עם הרבה פלאגינים, אבל לא טוב כדי להיות מאוד מאוד מהיר. מצד שני, כן, אז בוא נסתכל, היה לי פה, אוקיי, מבחינת זמן בנייה, אז יש פה את הקוד של ג'סט, שהוא איתי בצורה קומית, אז בגלל זה הוא הדוגמה שלי, אבל סליחה שאני אומר את זה על ג'סט, פשוט צחקנו עליו פה המרצים מקודם. יש לנו פה כלים שבונים את הקוד בייס עצמו של ג'סט. לבאבל, זה כלי שמשתמשים בו, לוקח 27 שניות לבנות את ג'סט. 27 שניות, זה פסיכי, כן? הוא מאבד פחות מ-20,000 שורות לשנייה. זה, אני לא יודע כמה אתם מכירים פרפורמנס של קומפיילרים, אבל זה ממש ממש איטי.
כן? הנה איס בילד שראינו מקודם, בונה את הקוד הזה בשלוש שניות, זה כבר פרפורמנס סביר. SWC, טרנספיילר אחר, בונה בשתי שניות. סוקרז, עוד טרנספיילר, כן? ושלושתם אגב ממש פרודקשן רדי, שלא יצא לכם רושם שזה כלים ניסיוניים שמישהו כתב, ואני מזכיר לכם שהכלי הניסיוני שמישהו תלמיד תיכון כתב, זה בבל בכלל, כן, ברשימה הזאת. זה הכל כלים, איסביל נכתב על ידי ה-CTO של פיגמה, כן, כאילו זה לא כלים שנכתבו בתור משחק של מישהו בבית. הם סדר גודל יותר מהירים, גם בבילדינג וגם בבנדלינג. אז בואו נדבר על הכלים האלה קצת, כי זה כלים שכדאי לכם להכיר. איסביל, ה-value proposition שלו הוא שהוא עוד מבנדל ממש מהר ובונה ממש מהר. הם לא מתרגלים זמן פיתוח, הם מתרגלים רק זמן פרודקשן. למה אנשים חושבים שהוא מהר? כי הוא כתוב בגו. הוא לא מהיר כי הוא כתוב בגו. כל פעם שמישהו אומר לכם שמשהו מהיר כי הוא כתוב בשפה X, לא יודע על מה הוא מדבר, כן? ESBuild לא מהיר כי הוא כתוב בגו, ESBuild מהיר כי הוא כתוב נכון. ESBuild עושה, מאבד את כל הקוד שלכם בשלושה פאסים, במקום ב-30 פאסים, כמו Webpack, כן? ESBuild קורא TS Config, זה נחמד, אתם לא חייבים להשתמש בו בכל הדברים שלכם, נגיד אני עושה איתו, החלפתי את טרזר עם ESBuild אצלנו, טיפה פחות מקווץ, אבל מעט מהזמן בערך, ו-ESBuild עושה הכל בצורה מקבילית, הוא מניח שאין דברים מאוד מאוד גלובליים, והוא מאוד מהיר, מי שכתב אותו זה בחור שהוא ה-CTO של פיגמה, הוא כלי רציני, יש לו adoption לא רע, והוא מבנדל מהר, עושה modification מהר ובונה מהר. כלים אחרים שנראה היום, כמו סנופק ובייט, משתמשים מאחורי הקלעים ב-ESBuild בשביל לתת בילדים לפרודקשן. אז הוא כלי רציני, שווה לכם לשקול להשתמש בו, או לשחק איתו. אני כן אגיד בדאונסייד, שהוא קצת דורש לכם להיות hands-on, ולא את כל הפלאגינים שיש לוויפאק, מן הסתם יש ל-ESBuild, תצטרכו לכתוב יותר קוד. בא בתור. סוקרז. סוקרז הוא דוגמה מעניינת. למה? הרבה מהכלים האחרים שאנחנו נראה, ESBuild אמרנו כתוב בגו, סוקרז כתוב בטייפסקריפט. סוקרז נמצא במצגת הזאת, לא כי השתמשתי בו, אלא כי הוא משתמש בארכיטקטורה דומה ל-ESBuild, כתוב בג'אבסקריפט, והוא קורא את ESBuild בפרפורמנס, כן? הוא בערך פי שבע יותר מהיר מ-ESBuild, וכתוב בטייפסקריפט. אז סוקרז הוא פה, עיקר פה בתור דוגמה, כן? לאנשים שאומרים לכם, היי, אפשר לכתוב את זה ב-Go, זה יותר מהיר, או ב-Rust עם Wasm, לא נכון. הטרנספיילר הכי מהיר היום לג'אבסקריפט, כתוב בג'אבסקריפט, בטייפסקריפט אפילו. מה ה-value proposition שלו? יש לי כבר Webpack, נתקעתי, כן? אני כבר משתמש ב-Webpack, אני רוצה רק TS Loader ו-Bubble יתאים לי. אני רוצה מה שיחליף לי את Bubble ואת TS Loader. סוקרז עושה את זה מצוין, בפרויקטים חדשים הוא מאוד מהיר, והוא מאוד מאוד טוב ל-Dev Builds. מה לא טוב בסוקרז? אין דקורטורים, אני משתמש ב-Mobex, צריך להגיד עם דקורטורים, ולכן אני צריך דקורטורים, אם לא הייתי ממש משתמש בסוקרז, אלן פירס בחור מאוד רציני, והכלי נראה ממש ממש טוב. רום, שקצת דיברו עליו לפניי, רום הוא build tool chain מודרני, כמובן נכתב על ידי בחור שכתב את בבל, הוא כבר מזמן לא בתיכון, הוא כמו הגרסה הבאה של בבל, הוא מחליף את כל הכלים, כמו ESLint, בבל, Webpack, טרזר ופריטייר, שווה לציין שגם כלים אחרים כמו ESBuild מחליפים נגיד גם את טרזר ואת פריטייר, כאילו הקונספט הזה של הדברים האלה מאוד דומים, הוא לא מופרך. למה רום אמור להיות מהיר? כי יש לו ארכיטקטורה שדומה ל-ESBuild. למה אנשים חושבים שהוא מהיר? אנשים לא חושבים שהוא מהיר כי הוא לא עובד עדיין, כן? כמו שאמרו בהרצאה בניי, רום לא נבנתה ביום, רום wasn't built in a day, בגלל זה קוראים לו רום, לא הייתי משתמש ברום עדיין לדברים, אולי ידי לינטינג, הוא לא מוכן, הוא זז לאט קצת לטעמי, אבל הוא כלי מעניין ושווה לשקול אותו, בעיקר גם אם אתם לא משתמשים ברום, יש להם מסמכים מאוד מעניינים על איך הארכיטקטורה שלהם עובדת, זה נחמד לראות קליק כזה from the ground up, אז מאוד שווה לקרוא את הקוד שלהם בשביל הכיף שלכם, יותר משהייתי משתמש בו בפרודקשן, ניסיתי לפני הרצאה להשתמש ברום על פרויקט, הוא נכשל, בכל פרויקט שזרקתי עליו, חוץ מ-Hello World, אז אני זהיר איתו, אבל חכו אולי עוד שנה. דינו, כן, הדינו הזה, מה הדינו עושה פה? למה יש לי פה server-side JavaScript שזה... אז מי מכם שראה את ההרצאות שלי בג'אבסקריפט על דינו, יודע שאני מאוד אוהב דינו, אבל מצד שני, דינו לא מוכן, כן? אני לא משתמש, יש לי, לא יודע, קומיטים בדינו, ואני מאוד מחבב את החבר'ה שם וזה, אני לא משתמש בדינו בשביל דברים בפרודקשן, כי דינו לא מוכן לפרודקשן, וכל פעם שהשתמשתי בו לפרודקשן, חוץ משרת שיש לי מ-2018 שעושה Hello World, כדי שאני יכול להגיד, יש לי דינו 3 שנים בפרודקשן, הוא לא ממש עובד עדיין, כן? יש לו דברים ממש מעניינים, ממש מגניבים, אני יודע שאמרתי שאני מעורב בנוד,
אין שום איבה לדינו, אני ממש מפרגן ומחבב את זה, ותורם כשאני יכול, קצת פחות עכשיו שהם חברה, אבל תורם כשאני יכול. דינו, אתם יכולים להשתמש בהרבה מהדברים הטובים בו, מבלי אשכרה להריץ דינו. למה? דינו מטמיע את SWC, לא יודע אם ראינו אותו כבר, עוד דילגתי עליו, נראה לי על SWC, תכף אני אחזור עליו, הוא כלי אחר שבטור דילגתי עליו, תכף נראה אותו, הוא משתמש מאחורי הקלעים, ודברים מהירים אחרים, ונותן את כל הדברים שהייתם מצפים לקבל. אז הוא משתמש בכלים אחרים, בפורמטר אחר, בלינטר אחר, בבנדר אחר, ונחושף לכם דינו בנדל, דינו לינט, דינו פורמט, שהולכים ומשתמשים בכלים המהירים בשבילכם, ונותנים לכם חוויה הוליסטית. אתם עושים דינו בנדל, קיבלתם ESM קובץ אחד של הקוד שלכם. אתם עושים דינו לינט, אתם מקבלים לינטין על כל הקובץ עם Sensible Defaults. אז דינו הוא כלי נחמד, עוד לא הייתי עושה איתו דיפלוימנט לצד שרת, אבל הדברים האלה הוא טוב. SWC, עוד כלי מצוין. כותב אותו בחור שקוראים לו דון יון קאנג, אני מקווה שאמרתי את זה נכון. לא מצאתי את השם שלו בשום מקום בגיטאב, ושלחתי לו הודעה, בן אדם מאוד נחמד עשה לי גם ריוויו למצגת. SWC הוא no bullshit, מחליף לך בבל ו-TS Loader, מאוד מהיר, מאוד נעים לעבוד איתו, כתוב בראסט, ובתכלס אפילו שעל הנייר המצגת הזאת, גם ES Build וגם סוקרס יוצאים יותר טוב מ-SWC, הוא הכלי שעובד לי הכי טוב בפרודקשן, ואני משתמש בו הכי הרבה, ואני חושב שבגלל זה גם בסוף דינו בחרו להשתמש ב-SWC אינטרנלי, ולא במשהו כמו ES Build, אפילו שאתם אמבדינג ל-ES Build בתוך דינו זה לא מאוד קשה. אז SWC כלי שווה, מאוד נוח, יש סביבה ל-JS ויש סביבה ל-Webpack שמחליף את הלואודרים, הוא מאוד מאוד נחמד, מקמפל מהר ותומך בכל הפיצ'רים של JavaScript. מאוד נחמד, דיברנו על דינו, מאוד הוליסטי, מאוד נחמד. יש את וייט ואת סנופק שהם מצוינים לדב בילדס כי הם עושים מעט עבודה, אני לא אדבר עליהם היום, יש עוד הרצאות שידברו עליהם אחריי היום. אני לא אעשה להם ספוילר, אבל הם כלים שממש שווה להכיר ולדעת לעבוד איתם. נדבר על זה אחרי. הלאה. ה-value proposition שאני רוצה להגיד לכם, ה-one takeaway, זה שאם תחליפו מ-Webpack ו-Bubble לאחד הכלים האלה, אתם תלכו למשהו שהוא מצד אחד כן battle tested, ומצד שני תחסכו מאות שעות של מפתחים כל חודש. כנראה שאם זה מתח אחד על פרויקט, זה לא יהיה כזה דומיננטי, אבל בחברות גדולות יש פרויקטים גדולים שעובדים עליהם הרבה מפתחים, ואתם יכולים לחסוך מאות שעות של לבנות במסך ולחכות שיבנה לכם הבנדל, כן? ה-CI היה בונה את הבנדל שלנו ב-25 דקות, ועכשיו בונה את זה ב-3 דקות. זה אומר שכל מפתח מחכה 20 דקות פחות לקבל תוצאות על הקוד שלו, כן? זה משמעותי, הדברים האלה משמעותיים, וככל שתחליפו יותר מוקדם, יהיה לכם יותר קל לא לאמץ פלאגינים ודברים שהם פרופרייטרי של Webpack, ואז המיגרציה תהיה פחות כבדה. כדאי לכם לשקול, לא חייבים, אתם מפתחים ממש בסדר אם אתם לא משתמשים בכלים האלה, אבל כדאי לכם לשקול להשתמש בכלים האלה, הם חוסכים מלא זמן, ועשו אותי מאוד שמח. אמרתי מייקרוסופט, אני לא מייצג את מייקרוסופט, אבל אני יכול להלשין, ואף אחד לא ילשין עליי למייקרוסופט, שמייקרוסופט משתמש בכלים האלה בפרודקשן, הצוות של טייפסקריפט משתמש בכלים האלה בפרודקשן, והוא כותב את הכלים שכאילו שהדברים האלה מתחרים איתם, כי TSC מאוד טוב בטייפ-צ'קינג, והכלים האלה מאוד טובים במיטינג. המלצות, בפרויקטים חדשים, תשתמשו בסנופק ווייט לזמן פיתוח, נלמד עליהם בקרוב, ותעשו טייפ-צ'קינג לטייפסקריפט עם TSC מקף מקף נועמית. אתם יכולים להשתמש בסנופק עם SWC למשל, Production Builds, יש גם בסנופק וגם בווייט את האופציה לבנות אותם עם ES Build בשבילכם. אתם לא צריכים להשתמש ב-ES Build עם הכלים האלה, הם מביאים את ES Build איתם. את SWC צריך להביא לזמן פיתוח. פרויקטים קיימים, תשתמשו בסוקרז, SWC או ES Build כפלאגין ל-Webpack. מאוד קל להחליף את TS Loader באחד מהכלים האלה. אתם יכולים להחליף את TS Node Register Transpile Only בסוקרז, SWC או ES Build. אלה כל אחד יש יתרונות וחסרונות. ES Build תכלס הכי מוכן לפרויקטים מורכבים, כי הוא קורא TS Configs, האחרים לא קוראים TS Configs, מניחים דברים, אבל הם כולם מצוינים, ואם אתם יכולים, תנסו לראות אם ES Build יכול להחליף, ליצור לכם את ה-Production Builds, הוא יודע, נגיד, יש ES Build Loader, שיודע להחליף לודרים, יודע להחליף את Terzer בתור פלאגין, יודע לעשות מלא דברים שיחסכו לכם מלא זמן, ואם חסרתי לכם זמן, אז דברו איתי. אני כן אציין שכשדיברתי עם האנשים האלה, אז רום אמרו שהם ישמחו לעזרה, SWC אמרו שהם ישמחו לעזרה, ו-ES Build פשוט אמר, no thank you, איוון,
אבל הם כולם מאוד נחמדים, דינו כמובן ישמחו לעזרה, אבל הקוד נמצא ב-SWC, אז תתרמו ל-SWC במקום שגם מפתחי נאות כמונו יהנו. אז takeaways, קרתה מהפכה ממש בכלי בילד בשנה שנתיים האחרונות. המהפכה היא קרתה בגלל שהכלים האלה הם פחות גנריים, הכלים עושים פחות דברים יותר טוב, כן? זה ממש נקודה חשובה, כי יש פחות דברים שהכלים האלה צריכים לעשות. אם תשתמשו בכלים האלה, תחסכו מלא זמן ובילד יקר ומתסכל. והאקשן אייטם שאני משאיר לכם זה בפרויקט חדש או פרויקט ישן, סתם אתם כותבים קוד בקונסול, עושים איזה אקסטנשן נחמד בשביל עצמכם, סתם זה, תשתמשו בכלים החדשים האלה. אז תתחילו פרויקט חדש, חדש עם Webpack, תתחילו פרויקט חדש עם EastBuild, עם Snowpack, עם Vight, עם אחד מהדברים האלה, ותראו איך זה הולך לכם. שוב, רום עושה ראש המבטיח, אבל הוא לא מוכן, ולעצי הוא גם לא יהיה מוכן, אז כאילו, בשבילכם. אז אני לא יודע אם יש לי זמן לשאלות, אבל נראה, יש אמור לי 5 דקות, אז אני... אז יש פה שאלה מהקהל, שנייה. רציתי להגיד תודה קודם כל. אז קודם כל תודה לגיל שנמצא פה לידי שעשה לי ריוויו למצגת, לחבר'ה של טייפסקריפט, מהצוות טייפסקריפט עם מייקרוסופט שעשו לי ריוויו למצגת, לבחור שכתב את SWC שהיה סופר נחמד, לגיל דאט פרונטנד של מייקרוסופט שעשו לי זה, ולקיצון קלי שעובד על דינו שגם מסתכל על המצגת. יש לנו משרות במייקרוסופט, מוזמנים לשלוח קורות חיים, לא הולך לחפור על זה, לא כזה מעניין, אבל אני כן קצת רוצה לחפור על אופן סורס, אני אחד האנשים שעובדים על נוד, יש הרבה אנשים שעובדים על נוד, בדיוק ניצן עוזיאלי מישראל הצטרף אליי, אז כל הכבוד לניצן, ואם מישהו רוצה להיות הבן אדם השלישי שעובד על נוד מארץ, אתם ממש מוזמנים, ויש די הרבה אופן סורסים, Sinon.js וזה, שממש ישמחו לעזרה, אז הדברים האלה לא דורשים, הם דורשים הרבה זמן והשקעה, אבל הם לא דורשים להיות מומחים. אם אתם מפחדים שאתם לא יודעים JavaScript מספיק טוב או C++ מספיק טוב, אתם ממש מוזמנים לדבר איתי ונמצא לכם מה לעשות. ואגב, זה נכון גם לרצות ב-JavaScript Israel, אם אתם רוצים לרצות באיבנט הבא, מוזמנים להציק לי ונבין ביחד איך זה יכול לעבוד. אז שאלות. שאלות, יש לך איזה שאלה? קודם כל יש שאלה, אלון, אתה יכול לעלות את השאלה? יש פה בירה, תודה רבה. הנה, אז האם זה מוכן לפרודקשן בעצם? האם זה מוכן לפרודקשן? חד משמעית כן. SWC, מוכן לפרודקשן, משמשים עוד פרודקשן. הדברים האלה מפחידים, אבל אתם שוכחים שכאילו, הקהילה שלנו נהייתה מאוד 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 שמרנית. בבל קיבל widespread adoption, כשזה היה ילד בתיכון, ילד אחד בתיכון שכתב את הפרויקט הזה, מהתיכון. הוא ישב בכיתה שלו, כתב את בבל, את 6-5, וכולנו אימצנו. כולנו אימצנו, כן? אף אחד לא אמר, זה ניסיוני מדי. אז כאילו, כן, איך משתמשים, אז התשובה ל-SWC היא SWC מוכן לפרודקשן. איך משתמשים בכלים האלה עם Create React App? וואי, זה מה זה עצוב לי? עצוב לי. Create React App ו-React באופן כללי, אני אגיד בצורה דיפלומטית, הם לא מתוחזקים בסטנדרטים שהייתי מצפה שהם מתוחזקים. עשינו Eject בעבודה לפרויקט Create React App לפני 2 שנים, וזה התחיל אותי, כי אמרתי, מה, הם עשו איג'קט, אני לא יודע איך אני אצליח לעקוב אחרי ה-Web Config של Create React App, הוא לא השתנה במילה. במילה. ה-Web Config של Create React App לא זז כמעט 2 שנים, כן? אז הפחד שהיה לי מ-Eject נעלם. אני חושב שפשוט, וגם הצוות של React ענה לי על זה, כששאלתי אותם איזו שאלה, הם מאוד spread thin, אני לא רואה את הדברים הגדולים והמפחידים שהם מדברים עליהם כמו קונקורנט, כמו פייבר, כאילו יוצאים לפרודקשן בימים הקרובים. אני רוצה להגיד לעשות איג'קט, אבל אני קצת כאילו מפחד. כן, אבל השאלה, האם אתה עושה איג'קט? אני יודע. יותר קל לי לעשות, קל לי, יהיה קל לי לעשות אינטרדוס לכלים האלו? אם אתה עושה איג'קט זה שנייה, אתה מקבל קובץ בקונפליק. שנייה, כן, ברור, אבל לא תהיה לי בעיה. זהו, יש את קראקו, יש פרויקט שתן לך להחליף לודרים בוויפאק מקריאייטד ריאקט אפ. זה ממש מתלבט, כי מצד אחד אני מאוד מחבב חוויות הוליסטיות כמו קריאת הקאפ, זה טוב שמישהו דואג לי לזה ואני לא צריך לחשוב על זה, אבל מצד שני הוא באמת לא מתוחזק כזה טוב, אז אני טוב, אין לי תשובה טובה לזה, אני מצטער, זו שאלה ממש טובה. זו שאלה פה מהקהל שלנו. כן, יש לנו שאלה מהקהל פה, כן. קצת שמרת אותי בהרצאה, למה שמעתי דווקא איתי בניו בעצמו, שאומר שעדיף להשתמש כרגע, נכון לעכשיו, עדיף להשתמש בוויפק בגלל שהוא מכסה יותר מקרי קיצון מאשר עדי. אוקיי, אז השאלה בעצם אומר שאיבן יו דווקא המליץ על להשתמש בוויפק בגלל שהוא מחצה את ה-use case הגדולים יותר. אגב, גם אני יש לי בעיה עם המשפט הזה.
לא, לא, אז אין לי בעיה. איוון יו הוא מהנדס מאוד מוכשר ומוצלח בכמה מובנים, אחד מהם זה שהוא לא אוהב שמציקים לו. איוון יו, כן, הוא מבחינתו עובד על כינים כמו וייט, ויט, אוקיי, ויט, בסדר, אני מוכן לתת לך שתגידו לי, אני, I'm game. הוא עובד על כינים כמו ויט, והוא אומר לך, כן, שתמש בוויפה, כזוב אותי. כאילו, הוא לא מנסה כך מהר לתפוס יוזרים וכאלה. עכשיו, אתה יודע, כאילו, וויפק הוא safe choice, וויפק קיים נצח, וויפק 5 הוא קצת נורא, אבל כאילו הוא עובד, כן? ואם לא אכפת לך מאיטיות, אז הוא בסדר, כן? כאילו, אני, גם אני שווה פרויקטים, כולל פרויקט שלי עובד עליו, שמשתמשים בוויפק, פשוט עם ESBuild בשביל מיניפיקציה, ו-SWC בשביל טרנספילציה. אפשר להשתמש בוויפק ולהגיע לפרפורמנס מהירי, ריביל לוקח לי לא יותר מחצי שנייה. או סוקרס אם השתמשתי בבאבל, כאילו. כן, גם סוקרס זה בסדר, ממש, אתה יודע למה קוראים לסוקרס סוקרס? אין לי מושג סוקרסית. סוקרס זה האנזים שמפרק סוכר, עושים טקטיק שוגר. ולדר פייק. טוב, בסדר, קוב, תודה רבה לבנג'י.